אז מה קורה חברים, כאן נופל קשקושים, ואנחנו פותחים 30 תיבות בבולסטארס. בואו נתחיל. בתיבה ראשונה לא יצא כלום, מלא קוינס וכאלה דברים. אני רוצה איזה דמות, מקבל דמות. חשבתי שעשיתי איזה משהו, אבל סתם. יענו עוד אחרי זה, אני לא בטוח אם אפשר להשיג דמויות פה. יהיה עוד זומבי בוקס. יו, גנג'ו! אומייגאד! גנג'ו! אשכרה גנג'ו! אוקיי, לא משנה, אפשר להשיג פה דמויות. יו. יש לי כבר שסטר. אבל קנג'ו! או קנג'י, קנג'וזו. בבקשה. לא. זה המיין, זה המשתמש הרגיל שלי. אחרי זה יש לי עוד שני משתמשים. עם האף, עם הפה, עם האף, עם האוזן, עם האוזן שנייה, עם הרגל. עוד פעם עם הרגל, ואז עם האצבע, אוקיי, אני עכשיו אעשה אחד הכי מהר, לא תראו כמעט כלום. אוקיי, זה לא עבד. אבל קנג'ו, זה אחלה פתיחת תיבות, קנג'ו לפי מה שהבנתי מטורף. ואני סוף סיני. ובואו נעבור למשתמש הבא. אוקיי, עברנו למשתמש הבא. עכשיו לא משתמש משהו, אבל גם פה אפשר לפתוח את ה10 דדבוקס. אוקיי, נתחיל עם האף ואז נעבור לאצבעות. אוקיי, עוד פעם. עכשיו רק עם האף. אוקיי, עכשיו אני אשתיק. הוא כבר מושתק. אני אשתיק את המוזיקה, אני לא שומע כלום עכשיו, ואני אעצום עיניים ואני אפתח. רק אתם יודעים מה קורה. יש משהו טוב? 3 2 1 בום. אוקיי, ואני פותח עיניים עכשיו. 12. אוקיי, הוא תות שלי. סבבה, אחלה. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. בום. עכשיו תלחצו על ה-XPWs, תלחצו על ה-X, תלחצו על הפלוס, תלחצו על ה-6 שכתוב בצד, תלחצו על ה-Items Remaining, תלחצו על המעבב, ואז יצא לכם סקין של מיסטר פי. אוקיי, עכשיו אני לא רואה כי אני פותח עם הרגל. שם משהו פה. טוב, אני עכשיו לוקח לטלפון, עוצם עיניים, פותח, מצא. אני סוגר עיניים כדי לא לדעת מה מצא.
אוקיי, עכשיו מולי במגה-בוקס חדשה. ביבי. סבבה. עם הברך. בעשר תיבות הבאות כולם שוגי כך. אני כבר אלך אליו. חבר'ה, בזמן שרפאל מראה לכם, תוכלו אולי להירשם לערוץ, זה באמת מאוד יעזור לו. הוא גם משקיע בכם בזה שהוא נותן לכם סרטונים מטורפים, אז אולי תעזרו לו ותרשמו לערוץ. הוא מנסה להגיע עד סוף השנה הבאה ל100 רשומים, אז בבקשה תעזרו. זהו בערך, לא? השגתי בערך. טוב, בוא נעבור לבאים. חזרנו במשתמש השלישי והאחרון, ואנחנו פה עם שוגי. אוי, איזה חמוד אתה. טוב, הוא יתחיל לפתוח אחד עם האף שלו לפתיחה, ועכשיו בום בום עם הרגל שלו. איי. תראו איך הוא פותח. שוגי, השגת לי קולט. איזה חמוד אתה, איזה טוב אתה. טוב, רגע, בואו רק ננקה את הטלפון מהרוק שלו. עכשיו מה זה? יצא רק קוינט. לא, השגת לי בי, שוגי. השגת לי בול. איזה חמוד אתה. יואו, לשוגי יש מזל. איי. לא, לשוגי נגמר המזל. הוא פותח מהר. דן. סטו. איזה חמוד אתה. טוב, את כמה תיבות האחרונות אני אפתח כי שוגי כאן. טוב, עכשיו אני אעשה מאוד. היי חבר'ה, בזמן שאני חונק אתכם, רציתי להדע לכם שאנחנו מאוד מעריכים את זה שאתם מצטרפים אלינו ועושים סאב. אז בבקשה, גם אתם שלא עושים סאב ורואים את הסרטונים, בבקשה תלחצו על הסאב ועל הכפתור פעמון כדי שכל פעם שיעלה סרטון אתם תראו אותו. ואותו דבר על הלייק פשוט עוזר לנו לערוץ התוכן מאוד. אז בבקשה תרשמו לערוץ ותשימו לייק. תודה. 4, 5, 5, 6. נו, לא רוצה לי כלום. איי, איזה חמוד אתה שוגי. אני עכשיו שוכב ואעביר לך. די שוגי. לא, נגמר. טוב, בוא נראה מה השגתי. מהמשתן שזה השגתי פול, השגתי פיש, השגתי קולט והשגתי סטוד. זה דווקא הרבה. תראו כמה דברים עדיין לא שיחקתי. נראה לי ששיחקתי רק עם שלי. שיחקתי עם שלי, עם אלפרימו, עם ג'קי ועם מלודי. זהו, זה כל מי ששיחקתי. אני 400 שוגים. טוב. כן, זה היה סרטון היום. יצא לי קנג'ו, שזה אחלה. ועד הפעם הבאה. יאללה, ביי!